אבינו רחמן שובים אליך, תשרה בוהלנו זיו שכינה רישת עולם עם מצר לבניך. אזי מלך מתי תדון דינה רישת עולם עם מצר לבניך? אזי מלך מתי תדון דינה יורשי סדום ובעלי הזרוע בכל צורה לאורך הדורות אותנו מבקרים בלית מרגוע? ממעונך לקחת תינוקות דת לחמיר להעביר על פשע, עיניהם לפתות ליבם לזנות ולעבדם בתוך מלכות הרשע. אדון עולם מתי תדון דינו ולעבדם בתוך מלכות הרשע? אדון עולם מתי תדון דינו? או אלה היודעים את טובתנו, אנחנו בעיניכם צאן מקנה בידיים אלו תמסרנו. לפקודותם נישא ונחנך בידיים אלו תמסרנו. לפקודותם נישא ונחנה. או אלה שמתוך סיני עיוורת ארצך מדמים דונם דונם, ועוד מעט תמלוך שפחה על גברת. ריבון צבאות מתי תדון דינם, ועוד מעט תמלוך שפחה על גברת. ריבון צבאות, מתי תדון דינם? אותה אישה בעולמך מושלת מוצאת לה קורבנות ללא טרחה ומפזרת מנחתה כשלג. האם דבר ההוא הוא לכבודך ומפזרת מנחתה כשלג? האם דבר ההוא הוא לכבודך קובעת את מעמדה בשטח? גם זה דרשה אבינו רחמן אלף צדיק, היא מחפשת פתח להפוך ליבו לסדר המלחמה. אלף צדיק היא מחפשת פתח להפוך ליבו לשדה המלחמה. כוחה חשוך, התפתחותה דינמית, האם עוד תחכה, האם תדום? אדון עולם תדון דינה למוות, ושירשו תומכיך גיהנום, תשלח עליהם זעמך ופחד, ומלאכים רעים בכמויות עם חרפי פיות בראש משלחת. אתה הרי הוא בעל מלחמות עם חרב פיפיות בראש משלחת. אתה הרי הוא בעל מלחמות, יגון חרון אבך תשלח עליה. כללם צורה מכות מיתות כרת, ריבון עולם תדון דינה כרגע. אותה מתוך חיינו תאבד, ריבון עולם תדון דינה כרגע. אותה מתוך
חיינו תאבד.